לילוי, השיעור לילוי נשמת אליה בת מרים, אליה בת מרים ויוסף בן מסודה. עכשיו בעזרת השם נפתח איזה נושא שרבנו הארי מסביר שזה בעצם היסוד של כל הניסים של שקרו בפורים, ונתבונן בזה קצת במבט של הקבלה, אבל בעזרת השם נפרש את זה במושגים שאנחנו יכולים להבין. האמת שגם אפילו על פי הקבלה אפשר להבין את היסודות האלה. אבל לפני שנתחיל בזה, לצורך העניין, כדי להבין את זה בצורה מדויקת, נעמוד, נתבונן בתאריכים שקרה כל הניסים של פורים. מתי זה היה בכל ההשתלשלות? יום אחרי יום. למעשה, מה שאנחנו אומרים, זה יש בכמה, לא בכל הדברים, אבל בחלק מהם יש מחלוקת. מחלוקת בחזל, אחר כך בראשונים, במפרשים. אנחנו אומרים את הדברים לפי רוב המפרשים, שזה מדרש רבה, פרקי דרבי אליעזר, רש"י, ועוד, רבנו הארי, ועוד הרבה שאומרים את זה. זאת אומרת, זה הדרך המרכזית. התכוונו להגיד מהו סדר התאריכים המדויק שקרו המאורעות של פורים. אז מה שכתוב במגילה במפורש, זה היום שבו אמן הפיל פור, ולהשמיד, להרוג ולאבד, ובאותו יום עצמו, זה היה ביוד ג' בניסן. זאת אומרת, זה היה יום אחד לפני ליל הסדר. ביוד ג' בניסן, כי למחרת זה יוד ד' בניסן, זה ספרת חמץ, ובלילה זה ליל הסדר. ביוד ג' בניסן, אמן היה מאוד פעיל באותו יום. דבר ראשון, הפיל פור. יצא לו תאריך טוב, יוד ג' באדר. ככה הוא סבר. זה הייתה הסברה של אמן. ומיד שיצא לו הפור הזה, הוא הלך לאחשוורוש. מה המטרה? הוא מנסה, הכוונה שלו זה לשכנע את אחשוורוש להסכים עם הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד. בין היתר, כתוב בגמרא, כתוב במגילה, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, הוא אומר לו, ואז הוא אומר לאחשוורוש, אלוקיהם של אלה ישן, והוא לא מתחשב, הוא לא אוהב את המצוות שלהם, כי המצוות שלהם לא אמיתיות. זה מה שהגמרא במסכת מגילה אומרת, אמרו ואין לך בעל לשון הרע על עם ישראל כמו אמן. למה הוא הכי גדול בלשון הרע בקטרוג עלינו? מכיוון שבדרך כלל שמקטרגים על עם ישראל או על האדם באופן פרטי, על מה מקטרגים בדרך כלל? הקטרוג על מה הוא הולך? באדם לא עשה משהו בסדר, עשה עבירות, אז מקטרגים עליו, יש מקטרגים. האומנות של אמן, שהוא לא מקטרג על העבירות שלנו, על מה הוא מקטרג? על המצוות שלנו, שזה לא לשם שמיים. אז שמה, זה מה שהגמרא אומרת, בראשי תיבות שי פאי. מה זה שי פאי? הם אומרים כל הזמן, שבת היום, פסח היום, מה הוא אומר בזה? נו, בסדר, אז אנחנו אומרים, אז מה אכפת לכם מה אנחנו אומרים? מה הלשון הרע בזה? הוא אומר, הם כל היום רק יושבים ואוכלים, ולא יוצאים לעבודה, והם אומרים שהם עושים את זה מצד קדושה. מה אמן אומר? הם לא עושים את זה מצד קדושה. יש להם תאוות אכילה, והם מצלנים בעבודה, לכן הם לא הולכים לעבודה. על זה הגמרא אומרת, שהוא מקטרג על המצוות שלנו, לכן אין בה לשון הרע כמוהו. שגם על המצוות שלנו מקטרג. ואז כל זה, זה בעצם כל זה, אמן עשה עם אחשוורוש, זה היה ביוד ג' בניסן. אחשוורוש הסכים לדעתו ועצתו, הוריד את הטבעת, אמר לו, תכתוב מה שאתה רוצה. וכל החתום בטבעת המלך אין להשיב. זאת אומרת, זו גזרה לא פשוטה. אז אמן מיד, ביוד ג' בניסן כתב אגרות, זה נקרא האגרות הראשונות, להשמיד ולהרג ולאבד את צונם של ישראל, נתן את התאריך, את הכל. האגרות גם באותו יום כבר יצאו לדרך, זה נקרא זריז במלאכתו. הכל הוא עשה באותו יום ביוד ג' בניסן. ביוד ד' בניסן בבוקר, מרדכי שלח את התח, שאומרים שהתח זה דניאל, המדרש אומר שהתח זה דניאל, שלח את התח אל אסתר, לספר לה, היא לא ידעה. אסתר, מה אסתר? אסתר זה צדיקה גדולה, היא כל היום יושבת בחדר ואומרת תהילים, תיקון הכלל, היא מתבודדת, מה, היא לא יודעת בכלל מה קורה בעולם. לא אכפת לה שום דבר, היא פונה ישר לקדוש ברוך הוא, כל כבודה בת מלך פנימה. אז היא לא ידעה מזה, ביוד ד' בניסן בבוקר, הוא הגיע אליה התח עם הבשורה. מה היא עשתה בדיוק באותו זמן? מה שכולנו עושים בזמן הזה. מה אנחנו עושים ביוד ד' בניסן בבוקר? שורפים את החמץ.
אז גם היא שרפה את החמץ. כתוב בחז"ל אומרים שהיא שרפה את החמץ, הוא הגיע, ואז הוא סיפר לה את הכל, והיא אמרה לו, ומרדכי אמר שתלכי אל המלך אחשוורוש. ואז היא אמרה לו, איך יבוא אל המלך אשר לא כדעת, ואנוכי לא נקראתי למלך, זה 30 יום, זה מסוכן מאוד, זה סכנה לעשות כזה דבר. ואז הוא אמרו את זה למרדכי, מרדכי אמר לה, אם את לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. כשהיא שמעה את זה, אז היא אמרה, היא שלחה בחזרה תשובה למרדכי, ואמר לו, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. ואתם צומו עליי 3 ימים, ואני ונערותיי נעשה כן. זאת אומרת, היא ביקשה ממרדכי שיגזור את תענית. ומרדכי קיבל את זה, הוא גזר תענית, זה היה ביוד ד' בניסן בבוקר, מיד כל מישהו הספיק להודיע, זה כל שושן, כל שושן היו בתענית 3 ימים, זאת אומרת שבאותו לילה למעשה ביטלו את ליל הסדר, זה הפעם היחידה בהיסטוריה שהחכמים ביטלו את ליל הסדר. ואז בתת וב בניסן יום אחרי זה, אסתר הלכה פעם ראשונה לאחשוורוש, ואז אחשוורוש הושיט לה את שרביט הזהב, מה שקצת דיברנו, ואמר לה אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? היא אמרה לו, אני מזמינה את המלך ואת המן למשתה אשר אעשה היום. בסדר, אחשוורוש אמר, בסדר, נבוא למשתה. זה היה, מה השעה המדויקת אנחנו לא יודעים, אבל זה היה איפשהו בצהריים אחר הצהריים המשתה, היה המשתה. כשאמן יצא מהמשתה הזה, ואחשוורוש שאל אותה, אסתר, מה את רוצה? היא אמרה לו, המלך והאמן יבואו מחר למשתה אשר אעשה, ואז אני אגיד מה בקשתי. אז כשאמן יצא מהארמון, כתוב, שמח וטוב לב, לא הזמינה המלכה, אלא את המלך ואותי, איזה חשיבות, גידלו אותי, הוא היה הכי חשוב בממלכה. מה הוא רואה שהוא יוצא מהארמון המלך? ומרדכי לא קם ולא זע. לא קם ולא זע. במילים שלנו הוא רואה שמרדכי אין לו שום התפעלות ממנו, פשוט מצפצף עליו. אמן לא יכול לסבול את זה, וימלא אמן חמה, הוא בא הביתה, זה כבר בעצם לקראת הערב של ט' וב בניסן, זה היום טוב הראשון של פסח, הוא מגיע הביתה וכתוב במגילה, קרא לזרש אשתו, לכל אוהביו ויועציו. חז"ל אומרים שהיו לו 365 יועצים, אתם יודעים איזה מועצה הוא עשה שמה? והזמין את כל היועצים שלו, אמן. מה עושים עם מרדכי? כל כך אתה מזועזע מזה שיש בן אדם אחד בעולם שלא מכבד אותך? כל כך אתה מזועזע מזה? כן, הוא מזועזע מזה. ואז כתוב במדרש שזרש הייתה מכשפה יותר גדולה מכל היועצים שלו, והיא נתנה לו את העצה, היא אמרה לו, אין ברירה. אתה חייב לעשות עץ גובו 50 אמה, לתלות את מרדכי עליו, אז לך תעשה את העץ, איזה חרוץ הוא, במה שקשור להשמיד את עם ישראל, חריצות בלתי רגילה. עכשיו תעשה את העץ, ותגמור לעשות את העץ, לך אל אחשוורוש, תבקש ממנו רשות לתלות את מרדכי. זהו, תיפטר מהדבר הזה. מי צריך אותו בעולם? אמן עשה את זה. עכשיו, רק נזכור, עץ 50 אמה, האמה זה בערך 0.5 מטר. יש שתי דעות, אבל זה בערך 0.5 מטר. זאת אומרת, זה עץ של 25 מטר. מאיפה בכלל, איפה יש חתיכת עץ של 25 מטר? זה בניין של 7 קומות, 25 מטר. אבל קיבל את הצעת זרש, הלך ועשה את העץ 50 אמה, והוא בא לאחשוורוש. במגילה זה פרק ו'. וכשהוא בא לאחשוורוש כתוב, הפסוק הראשון כתוב, בלילה הוא נדדה שנת המלך. כשאמרו לאחשוורוש באמצע הלילה שהמן הגיע, הוא יוצא אליו. לפני שהוא נותן לאמן לדבר, הוא שואל את אמן שאלה. מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? אז מה כתוב במגילה? ויאמר אמן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? אז מיד הוא אומר לו, מיד אמן אומר לו, ירכיבו אותו על סוס מלכות, בגדי מלכות, כתר של מלכות, וילכו לפניו ויגידו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. אחשוורוש אומר לאמן, עכשיו מיד, לך אל מרדכי ותעשה לו את כל זה. אז הכתוב, חז"ל אומרים שאמן התחנן, טוב, לפחות שלא אני אוביל אותו. הוא אומר לו, אתה מוביל אותו ולא אף אחד אחר. הרי אם נתבונן, יש פה משהו לא הגיוני. הרי במשך כל השנים האחרונות, זה האוהב הכי גדול שלך, היועץ שלך, מספר 2 בממלכה. לפני זה כתוב, ויגדל המלך את אמן. אז כל זה, איך יכול להיות עכשיו שאחשוורוש עושה את זה לאמן?
זה הרי דבר הכי מוזר בעולם, הדבר הזה. והמן אין לו ברירה, הוא עשה את זה. ואז היה בתת זין בניסן. כל זה היה בלילה, בין תת וב לתת זין בניסן. בתת זין בניסן כבר היה את המשתה השני, ובמוצאי תת זין בניסן, אנחנו לא יודעים את השעה המדויקת, הנפקמינה היא מתי עושים את ההילולה של המן. יותר נראה שצריך לעשות הילולה לאמן, זה לא פשוט. נוהגים לעשות את ההילולה של אמן בתת זין, זה היום המקובל. מאיפה? למה דווקא בתת זין? כי יש ספק, כי יכול להיות שתלו אותו אחרי השקיעה, אז אנחנו צריכים לעשות את ההילולה ביוד זין בניסן. אז מי שמחמיר, מתחיל את הסעודה בתת זין בניסן, ואוכל עוד, כזית מצה, זה כבר זה יכול למועד פסח, אוכל עוד כזית מצה ביוד זין, כדי לצאת את הדעות, עם מתי בדיוק תלו את המן. אבל אחד הרמזים שתלו את המן, זה היה בתת זין בניסן, לא יהיו ביוד זין, שכתוב, בדברים, בספר דברים כתוב וישבות המן למחרת הפסח. באמת, על הפסוק הזה על מה הוא הולך? על המן שירד. אז למחרת הפסח הפסיק לרדת. אז אומרים שיש פה רמז למחרת היום טוב הראשון של פסח וישבות המן. ביטלו את המן מן העולם. עכשיו, עד כאן זה הסדר התאריכים שקראו המאורעות. אם נשים לב, היה פה משהו מאוד מאוד מהיר. ביוד ג' בניסן, הוא גזר, הספיל את הפור, גזר את הגזרות, בתת זין בניסן, זה שלושה ימים כבר תלו אותו. זה הבחינה, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאים. עכשיו, נתבונן בכל המהלך הזה, על פי מה שרבנו ארי כותב, זה כתוב בכמה ספרים, בעיקר בשאר הכוונות, בפרי עץ חיים, ועוד ספר שנקרא מחברת הקודש. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. המחברת הקודש זה של המערכו, ויש שם גם כמה מאמרי אוספות של תלמידי המערכו, בעיקר המארנש רבי נתן שפירא, וגם הבן של המערכו רבי שמעון ויטל. שם רבנו ארי מסביר שהמהלך בכלל לא היה פשוט. הוא אומר שאמן היה קליפה כל כך גדולה, ויש לשון בשאר הכוונות, לא היה מעולם כזה קליפה. אז אנחנו מבינים שהוא שייך לקבוצה הנבחרת בין כוחות התאומה. ואמן ראה, ככה לשון של רבנו ארי זה בפרי עץ חיים, כל מה שנעשה בעולם האצילות הוא ראה מעולם הבריאה. עכשיו להבין מה הוא ראה, נגיד הקדמה קצרה מדברי רבנו ארי. רבנו ארי מסביר שבשעה שעם ישראל בגלות, וגלות הכוונה אין בית המקדש. כשבשעה שעם ישראל נמצא בגלות, ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל נקראת בלשון הקבלה אחור באחור. אחור באחור, המקובלים תמיד מציירים את זה ככה, זה פנים בפנים וזה נקרא אחור באחור. ואז הקדוש ברוך הוא תמיד מכין אותנו לזמן גאולה, וזמן גאולה זה נקרא פנים בפנים. מה אחור באחור? מה פנים בפנים? הקרובים הם פנים בפנים או אחור באחור. הקרובים זה קודש הבריחו ושכינתי. למעשה הפירוש של הדבר זה סדר הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל. ממילא כל העולם, כל הבריאה, אבל בעיקר זה הולך לעם ישראל. אחור באחור זה נקרא שיש אור שמושפע אלינו, אבל הוא בצמצום, זה במיעוט. ואילו פנים בפנים, זה נקרא הערת החסדים. למשל, כשיש בית מקדש ויש פנים בפנים, אז מה שאדם ירצה לעשות בקדושה, אז תמיד יהיה לו הרבה יותר סייעתא דשמיא, הוא ירגיש אור רוחני, אדם יבוא ללמוד, הלימוד פתאום ייפתח לו והוא יבין והוא ירגיש הערה. באחור באחור, הרבה יותר קשה להרגיש את זה, את הזה. אפשר, זה לא שאי אפשר לעשות, אבל תמיד זה הרבה יותר בהסתרה ובצמצום. אומר רבנו ארי הקדוש, אבל הזמן הכי קשה לעם ישראל זה לא אחור באחור ולא פנים בפנים, זה המעבר מגלות לגאולה. זה שלב, זה נקרא שלב של הכנה, לעבור מגלות לגאולה. והשלב הזה בלשון המקובלים זה נקרא שינה, דורמיתה ונסירה. זה השמות שזה כתוב בקבלה.
בעצם המשמעות של הדבר לגבינו, מה שזה אומר לגבינו, אז זה זמן של הסתרת פנים הכי גדולה. זה, אז הלשון של רבנו ארי, אין לך עת צרה לישראל כמו אותה שעה של הדורמיתא ושל הנסירה. זה מדוע? מכיוון שבזמן הדורמיתא והנסירה זה נקרא, אנחנו מציירים את זה בציור מוחשי, אבל זה כמובן זה דברים רוחניים, שהשכינה נפרדת מהקדוש ברוך הוא, ואז היא לא מקבלת אור מהשם, היא לא מקבלת אור מהשם, ובקבלה, בלשון הקבלה זה נקרא שהקדוש ברוך הוא כביכול הלך לישון. זה, יש לזה פירושים מאוד עמוקים, זה הסתלקות המוחין מהתפארת, מזירנפין, מקודש הבריחו, ואז השכינה נפרדת. עכשיו, כל הסיבה שהיא נפרדת זה כדי לבוא לפנים. כל עוד היא דבוקה, היא לא יכולה לבוא לפנים. זה נקרא הנסירה, הפירוד הזה, ואז היא באה לפנים. למעשה, זה לשונות משל. הדברים האלה. ההלכה למעשה זה של הזמן הנסירה, ההלכה למעשה זה שעם ישראל צריך לעבור תהליך של הכנה שיהיה ראוי ומוכן, יוכל לקבל את האור הגדול של בניין בית המקדש, של פנים בפנים, של הארת חסדים. לכן צריך לעבור מהלך של ניסיון בין זה לבין זה. וזה נקרא זמן הנסירה. רבנו ארי אומר שלמעשה בזמן הזה כביכול הקדוש ברוך הוא לא שומר על עם ישראל, כי הוא ישן, כביכול הוא ישן. ישן, זה לא, בוודאי שזה לא כפשוטו. כוונה, עולה למעלה ההשגחה שהוא משגיח. זאת אומרת, בפנים בפנים זה ההשגחה הכי גדולה, אבל גם באחור באחור יש השגחה על עם ישראל, רק היא מועטת, אבל יש השגחה על עם ישראל. אבל בזמן הנסירה כביכול אין השגחה על עם ישראל. אבל מיד אומר רבנו ארי הקדוש, הרי ודאי שהקדוש ברוך הוא מקיים, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אין מצב שהוא לא ישמור על עם ישראל, ברוך השם, זה הבטחה שתמיד הוא שומר עלינו. הוא מסביר, רבנו ארי מסביר, שבזמן הזה ההשגחה היא השגחה ממין אחר לגמרי. זאת אומרת, זה השגחה מסוג אחר לגמרי, וזה נקרא, יש על זה אריכות גדולה מאוד בספרים הקדושים, יש על זה אריכות גדולה, אנחנו אומרים את זה בקיצור. אומר שיש אור רוחני, שהוא בעצם האור הכי גבוה שיכול להאיר, והאור הזה נקרא בלשון המקובלים אור יסוד אבא, והאור הזה שומר על עם ישראל בזמן הדורמיתא. ורבנו ארי אומר, האור הזה לעולם לא מעיד, לא מאיר, לא באחור באחור ולא בפנים בפנים, אך ורק בזמן הנסירה, ותכליתו ויעודו זה רק לשמור על עם ישראל בזמן הזה, שלא יקרה משהו לעם ישראל. דורמיתא זה שינה? דורמיתא זה שינה, כן. כמדומני, המקור של זה באחת השפות הלטיניות. ועוד אומר רבנו ארי, שהאור הזה גם, לכל אורך השאר הכוונות, הוא קורא לאור הזה בשם אור מרדכי, הערת מרדכי. וכשלמשל, כשדוגמה, כשזה מאיר האור הזה, אז רבנו ארי אומר, איפה זה נרמז במגילה? ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות בעטרת זהב גדולה. זה נרמז שם על הערה שנקראת הערת יסוד אבא. ורבנו ארי מדגיש, לעולם האור הזה לא מאיר, כי הוא גדול, הוא גבוה מדי. הוא רק בזמן הזה, בזמן שמאוד קשה לעם ישראל, רק אז הוא מאיר כדי לשמור על עם ישראל. זה בקצרה ההקדמה, המהלך שרבנו ארי מסביר. אומר רבנו ארי דבר נורא. הוא אומר, וכל זה אמן ראה. את כל התהליך הזה אמן ראה וידע. והלשון של רבנו ארי, הוא היה בהיכלות עולם הבריאה וראה כל אשר נעשה באצילות. אי אפשר אפילו להבין עד איכן אמן, איזה קליפה הוא היה, עד איכן הוא ראה. על פי זה נבין מה שהוא בא לאחשוורוש, ומה אומר לו? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, והגמרא אומרת שמה אחשוורוש אמר להם? מה אמן אמר לאחשוורוש? אלוקיהם של אלה ישן. מה זה ישן? אז לכאורה בפשע זה נראה שטות הכי גדולה. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, רק אתה אומר, אתה שכנע את אחשוורוש שהוא הלך לישון. אומר רבנו ארי, אמן, השיחה של אמן ואחשוורוש זה שיחה של שתי מקובלים. אי אפשר להגיד אלוקיים, אי אפשר להגיד עליהם אלוקיים, אבל קליפתיים בוודאי שאפשר להגיד עליהם. איזה שיחה. והוא מסביר לו, הרבנו ארי אומר מפורש, הוא הסביר לו, עכשיו יש דורמיתא ויש שינה, וכל זה הקדוש ברוך הוא עושה כדי להכין פנים בפנים ולבנות את בית המקדש. עד כדי כך אמן ראה. אבל אמן אומר,
אז לכאורה, איפה הטעות של המן? אם הוא רואה את כל זה, אז איפה הטעות שלו? אומר רבנו ארי, הטעות שלו בדבר אחד. הוא סובר, זה הסברה של המן. אפשר לגזור גזרות, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי באותו זמן של הדורמיטה. ואם אנחנו נספיק לנצל את הזמן של הדורמיטה, נוכל להשמיד את צונאים של ישראל. זו הטענה, ואת הטענה הזאת החשברוש מקבל. זה בעצם מה ששכנע את החשברוש בכל המהלך הזה. המצב של תהליך שחוזר כמה פעמים בהיסטוריה? אנחנו בהמשך נעמוד קצת על הנקודה הזאת. זה, אני רוצה להגיד משהו. כל מה שכתוב, זה לא רק שזה חוזר כמה פעמים, זה חוזר כל יום. תלוי באיזה מידתיות. יש עוצמה, לפעמים זה במתינות, לפעמים זה יותר בחריפות. וכך, למעשה, מה שרבנו ארי זה מסביר את זה על כלל ישראל. אבל בהמשך, במקום אחר הוא אומר את זה. זה לא רק הולך על כלל ישראל, זה הולך על כל אחד מאיתנו באופן פרטי. כל הדברים האלה זה תהליכים שכל הזמן קורים לכל אחד מאיתנו. כל התהליכים האלה. לפעמים אדם בתוך יום אחד עובר אחור באחור, נסירה, פנים בפנים. זה למעשה שורשי ההנהגה של הבריאה. לכן זה מתקיים בכלל עם ישראל, וזה גם בעוצמות שונות, וגם באופן פרטי על כל אחד ואחד מאיתנו. אני רוצה רק לשנות, לדייק דיוק לשוני בשאלה שלך. זה לא יהיה מוקצן, זה עכשיו מוקצן. זה מה שאני שואל. לא, אמרת יהיה. אוקיי, כן. זה עכשיו מוקצן. תכף אנחנו נדבר בהמשך, אם אנחנו יכולים לנסות לזהות איפה אנחנו אוחזים בכל המהלך הזה. בהמשך נדבר על זה. אבל בכל אופן, רבנו ארי מסביר עכשיו את כל המהלך, כל הסדר של התאריכים שאמרנו את זה בשביל להתבונן בעומק הדבר למעשה על פי רבנו ארי. ביוד ג' בניסן, שהמן גזר את הגזרות, הפיל פור ובא ואמר ישנו עם אחד מפוזר, יש דורמיטה. הנה, עכשיו המן מגלה לנו שהייתה דורמיטה ביוד ג' בניסן. אם אנחנו לא יודעים בדיוק מתי, כי רבנו ארי אומר שזה היה בסוף 70 שנה של גלות בבל. בדיוק מתי התחילה, אבל ודאי שביוד ג' בניסן היה דורמיטה. הוא לא טעה בזה, הוא בא ואמר לאחשוורוש את האמת. והוא אמר לו, אנחנו צריכים להזדרז בגזרה, בלגזור. עכשיו, ביוד ד' בניסן, מרדכי דיבר עם אסתר, בתת ו' בניסן, אסתר הלכה, הזמינה אותו למשתה. ויצא אמן שמח וטוב לבב, ואז הוא ראה את מרדכי. וימלא אמן חמה. פתאום הוא מאוד מתרגז. אומר רבנו ארי הקדוש, למה הוא התרגז? מה הסיבה שמרדכי כל כך הכעיס אותו? נכון, הוא לא התנהג אליו יפה, הוא לא מכבד אותו לפי מה שאמן חושב שצריך לכבד אותו, אבל למה הוא התרגז כעס כל כך גדול אמן בשעה שהוא ראה את מרדכי? אומר רבנו ארי הקדוש דבר נורא. אמרנו קודם שמה ששומר על עם ישראל בזמן הדורמיטה זה הרץ יסוד אבא. אבל צריך לדעת כלל גדול מאוד. כל דבר שיורד, מושפע, מאיר מלמעלה, חייב, ככה השם ברא את העולם, חייב להיות פעולה כנגדה למטה. או אדם, או איזה צדיק, או זה תלוי, זה תלוי בכל מיני השפעות שיש. אז חייב להיות איזה פעולה. שום דבר לא יורד מלמעלה, עד שאנחנו לא עושים משהו כנגד למלמטה. אומר רבנו ארי הקדוש, אמן גם ידע, שהוא ידע שיש הערת יסוד אבא ששומרת על עם ישראל, והוא ידע איך נמשכת ההערה הזאת, רק על ידי מרדכי. מרדכי הוא היחידי, שמרדכי הוא היחידי שממשיך את הערת יסוד אבא. כשהוא בא לספר לזרש אשתו ולאהבה ולעציו מה עושים עם מרדכי, הוא שאל אותם איך מבטלים את הערת יסוד אבא. רבנו ארי אומר את זה במפורש. הוא אמר לו, איך אנחנו מתמודדים עם הצדיק הזה? הוא ממשיך יסוד אבא, הוא שומר על עם ישראל. הם ידעו שכל עוד מרדכי חי, הם לא יכולים לקיים את... הם לא יכולים לפעול בגזירה להשמיד, להרוג ולאבד. מה אומרת לו זרש? זרש אומרת לו, בקדושה, אפשר להגיע עד שער 49. אי אפשר להגיע ל-50 שערי קדושה.
אם אתה רוצה לבטל את את מרדכי, אתה חייב לפעול מהשער החמישים של התומה. וזה סוד העץ, תלך תעשה לו עץ שגובו 50 אמה, כי המילה אמה, בלשון שלנו, יש לה שתי משמעויות. משמעות אחת זה אורך, מידת אורך. כמו שאמרנו, זה בערך חצי מטר. אבל ידוע שיש לזה עוד משמעות. כמו שכתוב, אוחז באמתו, זה עניין ההשפעה והיסוד. מה זרש אומרת לאמן? לך תעשה עץ 50 אמה, והם ידעו פעולות, לעשות פעולות רוחניות, להמשיך את השער החמישים של התומה. כי הזרש אמרה לאמן, לא תוכל לפעול כנגד מרדכי, רק אם אתה תפעל מהשער החמישים של התומה. ומה, היא צדקה או לא צדקה? היא צדקה במה שהיא אמרה. זה נכון, באמת, באמת, לכן היה סכנה מאוד גדולה. אבל פה, זה הסיבה שאנחנו עושים מילולה לאמן וזרש. אמרנו קודם, זה בתת זין בניסן, ויש אומרים ביות זין בניסן, ואפשר לחבר את זה. ולעשות את הנטילת ידיים של הסעודה לכבוד ההילולה, לעשות את זה בתת זין ולאכול קצת עד השקיעה, גם אחרי השקיעה. כי זה יש מחלוקת. אבל זה אמן פותר. אבל בוודאי שאנחנו אומרים את זה בבדיחותה. אבל למה בעצם אנחנו, אולי יש צד, צריך לשאול אולי פוסקים, אבל אולי יש צד לעשות. אומר רבנו ארי הקדוש, באמת אמן היה יכול חס ושלום לפגוע במרדכי, כי הוא פעל מ-50 שערי תומה. וברוחניות, מה שקורה בעולם זה נובע משורשים רוחניים, מעניינים רוחניים. אומר, בזכות אמן וזרש, הקדוש ברוך הוא העלה את מרדכי לשער ה-50 של הקדושה. לכן צריך לעשות להם הילולה. אם הם לא היו מתנכלים, לא היו עושים את כל ההצעה הזאת, מרדכי לא היה יכול להגיע לשער ה-50 של הקדושה. בזכותם הוא העלה לשער ה-50 של הקדושה. ואז קרו כמה דברים. הוא הלך ועשה את הפעולה שלו. אמרנו קודם, בפרק ו' במגילה כתוב, שהוא הלך לחשברוש. שימו לב, מה הפסוק הראשון בפרק ו' שהוא בא לחשברוש? בלילה הוא נדדה שנת המלך. המילה נדדה, מה הכוונה? מה הכוונה נדדה? מה הפירוש של המילה? כמו לנדוד ממקום למקום. עברה שנת המלך. שנת המלך עברה. מה הכוונה עברה של המלך? חז"ל אומרים, הוא לא יכול לישון באותו לילה. איך שהוא היה נרדם, היה יכול עם חלומות לא טובים, היה מוטרד, לא יכול, החשברוש לא יכול לישון באותו לילה. לכן נדדה שנת המלך. אומר רבנו אריה הקדוש, הסוד הגדול של המגילה, מה זה בלילה הוא נדדה שנת המלך? הקודש הבריך הוא התעורר מהשינה, חזר להיות פנים בפנים בליל תת זין בניסן. ברגע שחוזר להיות פנים בפנים, זה לדעת, כל הזמנים הקשים שלנו זה באחור באחור ועוד יותר בדורמיטה. אבל ברגע שחוזר להיות פנים בפנים, כמה זמן זה לוקח שזה חוזר להיות פנים בפנים? למעלה זה מיד, זה קורה ברגע שזה פנים פנים. עכשיו, הנהגה חדשה לגמרי מתגלית בעולם, מיד יורד אור של חסדים עצומים על עם ישראל. ואז לב מלכים ורוזנים ביד השם. אם אנחנו מסתכלים בפשט של המגילה, זה לא מובן. אמן בא, הוא הכי קרוב, הכי חבר, היועץ, שני למלכות, כולם משתחווים לו. הוא קיבל לפני יומיים וחצי, הוא קיבל את טבעת המלך. הוא יכול לכתוב מה שהוא רוצה. החתום בטבעת המלך אין להשיב. הוא יכול לכתוב מה שהוא רוצה. אמן. והוא הכי קרוב, הכי אהוב, הכי חבר של החשברוש. ומיד מה קרה? החשברוש אומר לו, אמן, יש לי שאלה, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? אמן מבין שהכל זה הולך עליו, עולם כמנהגו נוהג. מה הוא אומר לו? קח את מרדכי ואתה תוביל אותו. עכשיו, נתבונן בזה, כמו שאמרנו קודם, זה הגיוני כזה דבר? יש פה יסוד עצום ונורא בדבר הזה. ברגע שההנהגה חוזרת להיות פנים בפנים על עם ישראל, כל הישועות, כל החסדים, כל הסניסים, בשנייה אחת זה קורה. זה לא תהליך שזה יקרה. כל מה שאנחנו מחכים שיהיה פנים בפנים, באותו רגע כל הישועות מקבלים. ומכיוון שלב מלכים ורוזנים ביד השם, אז עכשיו למעלה חזר להיות פנים בפנים, התגלו את החסדים על עם ישראל, החשברוש באותו רגע מקבל מוחין אחרים לגמרי. הוא יש לו שביב, הוא מונחה מלמעלה. יש מחשב למעלה, מנחה אותו, את החשברוש. מיד החשברוש, את האוהב שלו הכי גדול, הוא משפיל אותו בהשפלה הכי גדולה. איך זה יכול להיות? איך אתה עושה את זה? העומק של הדבר זה חזרה להיות פנים בפנים. זה הכוונה בלילה הוא נדדה שנת המלך. יש מכאן נלמד חיזוק מאוד גדול. אמרנו קודם,
כל אדם עובר את כל התהליכים האלה. יש בחינה כללית, שנדבר על זה בהמשך, ויש בחינה פרטית שכל אדם אומר. לפעמים אנחנו נמצאים באיזו מלחמה רוחנית. כל אחד מאיתנו נמצא באיזו מלחמה רוחנית, והוא רואה, הוא עושה את כל מה שביכולתו, הוא רואה, הוא לא יכול. המצב שלו לא יכול. אז רבנו כל כך הרבה פעמים מדבר, הוא אומר, אז תחזיק מעמד, אל תתאבד, אל תתייאש, אל תהרוס את... אל תשליח, תשים מטעני חבלה, לפוצץ בו את כל האזור. טוב, אז מה אני אעשה? אני לא יכול לפעול. תמתין, אל תתייאש ותמתין. מה עומק הדיבור של רבנו? רבנו אומר, אם אתה במצב, יש איזה בעיה, ואתה לא יכול לפתור אותה, וכשיש בעיה ואתה מרגיש שאתה יכול להתמודד איתה, זה אחור באחור. אם זה דורמית, אתה כבר לא יכול להתמודד איתה. החושך כבר נהיה כל כך גדול, שאתה כבר אי אפשר להתמודד עם הדבר. אז רבנו אומר, תחזיק מעמד, רק תחכה. למה? כי ברגע שחוזר להיות פנים בפנים, הישועה יורדת באותה שנייה. אנחנו בעצמנו לא נבין איך זה יהיה. זה במקרה, כל הנהגת הבריאה משתנית ברגע שזה פנים בפנים. יש בזה בחינה כללית של עם ישראל, ויש בזה בחינה פרטית לכל אחד ואחד מאיתנו. כי כל יהודי, כל נשמה יהודית, כלולה מכל העולמות האלה, מכל התהליכים האלה. אנחנו עוברים אחור באחור, אנחנו עוברים דורמית, אנחנו עוברים פנים בפנים. זה כל הזמן קורה בתוכנו. והיסוד הגדול שרבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל, זה לזכור. זה ברגע אחד חוזר להיות פנים בפנים, ואתה מקבל את כל הישועות. רק מה? ההכנה לזה, זה שאנחנו לא מתייאשים בדרך. ככל שאדם זוכה להתחזק, שבה אישה יכול לקבל אותה. אבל אם אדם עצוב ומיואש ומתמרמר על כל העולם, הישועה מגיעה, הוא כבר לא יכול לקבל אותה. יש בחינה שמתמכרים לעצבות. זה ההתמכרות הכי קשה, להתמכר לעצבות. להתמרמרות, לא טוב לי. עכשיו, ברגע שאדם אומר כל מה, לא טוב לי, והוא מתמרמר, בא הישועה. הישוע הבא, אבל הוא כבר לא יכול לקבל אותה, כי הוא לא רוצה לצאת מהעצבות. הוא לא תהיה בשמחה, אז הוא אומר, לא מתאים לי עכשיו להיות בשמחה. עכשיו מתאים לי להיות, צריך לדעת, פעם שמעתי אחד הצדיקים, האדמו"ר מפורסוף, שאמר שאחד ההתמכרויות הכי קשות, ואז התפלפלנו שיכול להיות שזה הכי קשה. הוא אמר באחת מהקשות, אבל זה יכול להיות שזה הכי קשה. זה התמכרות לעצבות. אדם שהוא מכור לעצבות, הוא לא יכול לצאת משם. זה צריך ניסים כדי לצאת משם. אבל אם אדם זוכה לא ליפול בדעתו בזמן האחור באחור, בזמן הדורמיטה, וללכת, וכל זה רבנו מלמד אותנו. למה רבנו כל כך דיבר חזק על הנקודה הזאת? כי רבנו ידע שלפני הגאולה, כל כך הרבה דורמיתות נעבור, וכל כך הרבה נסירות, וכל כך הרבה תהליכים קשים, רבנו אמר, נחכה כל פעם לפנים שצריכים להגיע. זה עוד לא הפנים הכללי. הפנים, השלם הכללי שיהיה, זה יהיה בזמן התגלות משיח צדקנו. אז בכללות הבריאה, יהיה פנים בפנים. זה כבר, קצת דיברנו על זה שבוע שעבר, זה כבר יהיה מציאות אחרת לגמרי. אבל בדרך, כל הזמן אנחנו עוברים את הנקודה הזאת. זה נקודה אחת, זה יסוד אחד. יסוד נוסף, שרבנו ארי מדגיש לכל אורך הדרך, שמה ששומר על עם ישראל בזמן הדורמיטה, זה הערת יסוד אבא. ורבנו ארי בעצמו אומר, ומי זה הערת, מי ממשיך את הערת יסוד אבא? רק הצדיק שבדור, הצדיק האמת הוא היחידי שיכול להמשיך את הערת יסוד אבא. אין שום בחינה אחרת שיכולה להמשיך את הערת יסוד אבא. יתר על כן, אם זה תהליך כללי, ככל שזה יותר כללי, ובכמה בחינות. כשאנחנו אומרים את המושג כללי, זה בכמה בחינות כללי. כי גם אם זה לכלל ישראל, גם בזה יש מידות. הדורמית האחרונה לפני הגאולה זה הדורמית הכי גדולה, כי יש כזה בחינה דורמיתה של 70 שנה, של 100 שנה, ואנחנו עוברים דורמיתה של 5782 שנה, של כל מבריאת העולם. זה כל המושג העקביים, מקוות הדמשיכה, שחזל אומרים, זה מתוך ידיעתם, שהם ידעו שאנחנו נעבור דורמיתה של 5782 שנה. לכן הם חזל דיברו כל כך על היתי ולא החמינה. הם ידעו מה יעבור, איזה נסירה תעבור. לפי עוצמת הדורמיתה והשינה, כך צריך להיות צדיק שיכול להמשיך הערת יסוד אבא. זה תלוי זה בזה, הבחינה הזאת. ורבנו ארי אומר במפורש, בפרי עץ חיים כתוב, ומרדכי היה מסוד הנשמות שלא היו בשבירת הכלים.
זה הסוד של הנשמות שנקראים זיער העילה. כי אחרת הוא לא היה יכול להמשיך את הערת יסוד אבא בעוצמה שהייתה צריכה להיות באותו הדור, באותו הזמן. למעשה, מה שהנפקמין, הלימוד בשבילנו בנקודה הזאת, זה מפה אנחנו לומדים כמה שאי אפשר להסתדר בלי הצדיק. כי הוא היחידי שממשיך את הערת יסוד אבא. הצדיק הזה היחידי שממשיך את הערת יסוד אבא. ובזמן השינה, המשמעות שלה, שהרבה מהערת המוחין של התורה, האור של התורה, האור של המצוות, האור של התפילה, מסתלק מאיתנו. עכשיו, זה לא שהוא אפס, כי אפס לא יכול, אנחנו לא יכולים לחיות, אבל בזמן הדרומיתא הוא בקטנות ובצמצום מאוד גדול, ואז אנחנו לא יכולים להמשיך חיות, שמחה מהתורה בזמן הזה, רק על ידי ההתקשרות עם הצדיק. כי הוא למעשה נשאר צינור אחד, בדרך כלל יש הרבה צינורות, תורה, מצווה, צדקה, עושים חסדים, מתפללים, מתבודדים. אבל בזמן הדורמיתא, הצינור היחידי זה בעצם הצדיק, זה האור של יסוד אבא, וזה נמשך על ידי הצדיק. אם זוכים להתקשר איתו, אז זוכים לקבל את הכל, כי הכל כלול בו. בהערה הזאת הכל כלול. אבל מה שנשאר לנו זה הנקודה הזאת. עכשיו, וכל זה, זה לא דרוש בחסידות. זה כתוב מפורש בכתבי רבנו ארי. זה פלא. דיברנו בירושלים לפני כמה ימים, כמה אברכים. אז אמרתי להם שזה אחד המקומות הכי חזקים בכל חלקי התורה, עם נקודת הצדיק האמת, לא בדרוש בחסידות. לא שחס ושלום מזלזלים בדרושי החסידות. הם קדושי עליון ותורתם אמת. פה אנחנו רואים בשאר הכוונות, על פי הכוונות, הכוונות זה נקרא בפנימיות כמו שולחן ארוך, בפשט. רואים פה במפורש, זה, רואים את כל נקודה של הצדיק. עכשיו מזה, זה כתוב, עד עכשיו כל מה שאמרנו זה כתוב. שואלים הרבה פעמים, האם אנחנו יכולים ללמוד מתוך הדברים האלה משהו על המצב שלנו, על המציאות שלנו היום. אז נגיד משהו בסברה, אני לא מתחשב שזה נכון, אבל יש פה סברות חזקות להתבונן בדבר הזה. בתשנון, תשמ"ט, תשנון, נפתח הציון של רבנו. עכשיו צריך לדעת, כמו שהרבה פעמים הזכרנו, בשנים האלה זה לנסוע לאומן, זה משוגע גמור. להתפלל בבית כנסת של ברסלב, הרבה פעמים אמרתי, שהיה אז, כשאני התקרבתי לברסלב, זה היה עוד לפני זה, לפני 38 שנה, 37 שנה, היה 4 בתי כנסת של ברסלב בכל ארץ ישראל, בכל מדינת ישראל. ומי שמביא ראיה מהגבאי או מאחראי על הבית כנסת, שהוא התפלל 3 פעמים רצוף בבית כנסת, בביטוח הלאומי הוא מקבל קצבה של נכות נפשית לכל החיים, בלי ועדה. למה? כי ברסלב זה גימטריה משוגע. אם זה לא מסתדר, אז אפשר להוסיף עוד ברסלב אחד. זה היה ממש, היום אנחנו מחייכים וצוחקים, אבל זה ככה היה כפשוטו. אז אני כמעט הייתי צריך לברוח מבני ברק כשהתקרבתי לברסלב. זה היה מאוד מאוד, מאוד חריף. אנשים ממש ראו אותי כמשוגע. מה שהצלחתי להישאר בבני ברק, שריחמו עליי. בסדר, אחרי הכל מי השתגע, מה יכול לעשות? מה, אנחנו נתאכזר למשוגעים? אז לא התאכזרו, אז ריחמו עלינו. אבל זה היה כפשוטו. מהרגע, מאותה שנה שנפתח הציון, זה תשמ"ט, תשנון, זה 32 שנה, כל התהליך הוא מאוד מאוד לא טבעי, מאוד מאוד לא טבעי, זה כמו סכר, שפשוט מים רבים, פתאום שיטפונות, זה אפשר לתאר. היום רואים כל העולם מתקרבים לרבנו. כמה שיחות עם רבנים חשובים, משגיחים, בישיבות גדולות, יש לי ידידות יהודי מאוד צדיק, המשגיח של ישיבת קמיניץ, אחד הישיבות הליטאיות הגדולות בירושלים, אנחנו מאוד בידידות. ועוד, אומרים היום, בלי התורה של ברסלב, אי אפשר לדבר, אין לי מי לדבר בכלל. היום זה כבר, פעם זה היה עצות טובות בעבודת השם. היום זה פיקוח נפש. זה, גם עוד מעט החילונים, הם מתחילים כבר להרגיש את זה. אף אחד לא יודע איך להסתכל, אף אחד לא יודע איך להתמודד עם המציאות הזאת. ורואים איך שרבנו כל כך נוגע בכל המציאויות, כל המקומות שבהם אנחנו נמצאים, ונותן לנו, זה סימן גדול מאוד על הנקודה של הערת יסוד אבא.
עוד נקודה בזה, עוד הסתכלות בנקודה הזאת, שכתוב במדרש, מדרש רבה, שבשעה שנגזרה הגזרה, אליהו הנביא עלה הלך להעיר את כל הצדיקים וסיפר להם, נגזרה הגזרה. הלך לאבות, ואחר כך הלך למשה רבנו. ואמר למשה רבנו, אין אחד כמוך שמתפלל על עם ישראל. יש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד. סכנה חס ושלום לאבד את כל שונאי ישראל. אליהו הנביא אומר את זה למשה רבנו. מה משה רבנו אומר לאליהו הנביא? תברר אם יש צדיק למטה שיכול להתפלל כנגדי, ואז הוא אמר לו כן, הוא מרדכי שמו. אז הוא אמר לו, אם כך, תגיד לו שיתפלל למטה, אני אתפלל למעלה ונבטל את הגזרה. יש פה יסוד מאוד גדול, שלמעשה היסוד הזה מובא בזוהר הקדוש, אנחנו רואים גם בעניין הזה של פורים, שהבחינה של יסוד אבא צריך להימשך על ידי צדיק דיל אלה ועל ידי צדיק דיל תתא. זה לא מספיק רק הצדיק דיל אלה. וחייב להיות בחינה גם למעלה וגם למטה, והיום אנחנו רואים בחוש, רואים את זה ממש בחוש, איך ש... בלי ההתחברות עם הצדיק אי אפשר להחזיק מעמד. זה כזה בלבול דעת מה שקורה בעולם. לא שאדם לא רוצה, הוא רוצה להחזיק מעמד, הוא פשוט לא יודע בכלל באיזה כיוון להסתכל. והצדיק יש לו עין טובה על כלל עם ישראל, יש לו עין טובה אינסופית על כלל עם ישראל, למד זכות על כל אחד ואחד, והעין טובה שלו היא משאירה אותנו בעצם יהודים. כי צריך לדעת, כשאנחנו מסתכלים על הזולת בעין טובה, אנחנו מעוררים את הנשמה האלוקית שבתוכו. ובוודאי שצדיק הדור, ודאי ובוודאי, שאתמול, אני אספר להם סיפור, אתמול נכנסתי לרב, הרב ברלנד שאתה נכנסתי אליו, אז הוא שאל אותי, כי הספרתי לו לפני כמה זמן, שברוך השם אמרתי לו שהרחוקים מאוד מתקרבים. אז הוא אומר לי, הוא שאל אותי איזה שאלה, אז אמרתי לו שרחוקים מאוד מאוד מתקרבים. אז הרב אמר לי, ככה הסתכל עליי, הוא אומר, רחוקים? הם הכי קרובים, הוא אומר לי. אז הוא אומר לי, הוא מראה לי את היד שלו, אומר לי, אתה רואה, אנחנו כבר חלודה, אנחנו רק רוצים לאכול פיצות ופלאפל. זה. אומר, אבל מי שנמצא ב-49 שערי תומה, הוא כולו בוער לשם. הוא אומר, אנחנו רחוקים, הם קרובים. חידד והדגיש את הנקודה הזאת כמה וכמה פעמים. אז העין טובה של הצדיק על נשמות ישראל היא מעוררת אותנו, וזה ממש הערת יסוד אבא. הבן נוערי מוסיף בזה עוד נקודה של הבנה, והוא אומר שהערת יסוד אבא מאירה אך ורק בזמן הדורמיטה. כשיש אחור באחור, פנים בפנים, לא רואים את ההערה הזאת. כי היא כל כך גבוהה שהיא רק נועדה לזמן הדורמיטה, שזה עת שרה לישראל, והלשון שלא הייתה כזאת עת שרה כמו בזמן הדורמיטה, ואז היא, בשביל לשמור עלינו, הקדוש ברוך הוא מאיר את זה. אמרנו קודם שברגע שהאמן בא לאחשוורוש בלילה ההוא נדדה שנת המלך, הרי קודש הבריחו ושכינתי, הקרובים, כל העולמות חזרו להיות פנים בפנים, נכון? לרגע שחזרו להיות פנים בפנים, מה אמור להיות עם הערת יסוד אבא? לפי כל הכללים של סדרי ההנהגה של הבריאה, זה חייב להיעלם באותו רגע, כי זה מיד נעלם, ברגע שחוזר להיות פנים בפנים. אז אומר רבנו הרי הקדוש, והקדוש ברוך הוא, ברחמיו ובאהבתו את ישראל, השאיר את ההערה הזאת להעיר אף על פי שחזרו פנים בפנים. זה הנס הראשון של פורים. זאת אומרת, בעצם זה הנס השני. הנס הראשון של פורים היה שבאותו לילה שהמן רצה לחזור, לתלות את מרדכי, חזר להיות פנים בפנים. ההנהגה השתנתה לגמרי. הנס השני היה שלא רק חזר להיות פנים בפנים, אלא הערת יסוד אבא של מי בריאת העולם. לעולם לא העיר הערת יסוד אבא, רבנו הרי אומר את זה, בזמן שיש פנים בפנים. אין כזה דבר. זה אור כל כך גדול שלא צריך אותו. זאת אומרת, בסדר ההנהגה הכוונה. הוא לא פועל בסדר ההנהגה, בפנים בפנים. אומר, והקדוש ברוך הוא ברחמיו ובאהבתו, השאיר את הערת יסוד אבא, אף על פי שחזר להיות פנים בפנים. עכשיו שימו לב, איזה אור גדול. גם פנים בפנים, גם הערת יסוד אבא. אז הנס השני, שנשאר פנים, הערת יסוד אבא, אומר רבנו הרי, והנס השלישי, שלא רק שישאיר את יסוד אבא, אלא העצים אותו והגביר אותו מאוד מאוד. מה שלא היה מימות עולם.
כזאת תהיה הערה, עד שעם ישראל יבשע מכל הצרות, מבנה את בית המקדש, שהאור הזה הלך עם עם ישראל. יש שאלה כמה זמן בדיוק, זו שאלה של הפוסקים, המקובלים, החכמים, שדנים בשאלה הזאת. אבל באותו זמן, בוודאי שאיר האור הגדול הזה, הערת יסוד הבא. אז יש פה שלוש ניסים. אחד, שברגע שהוא רצה לתלות למרדכי, אז חזר להיות פנים בפנים, שהערת יסוד הבא נשארה, ולא רק שנשארה, גם התעצמה. אומר רבנו אריה הקדוש, כל זה היה צורך באותו זמן. באותו זמן היה צריך את כל התיקון הזה, כל המהלך הזה. אבל כל שנה ושנה, ובזמן שהיה בית מקדש השני, אז בבית המקדש כל הזמן פנים בפנים, לא צריך שיהיה את האור הזה. לא צריך זה. אז הוא אומר ככה, מאהבתו ומרחמיו על עם ישראל, נתן לנו יומיים בשנה את ההערה הזאת להעיר. וזה חג פורים, שפעמיים בשנה זה מאיר ההערה הזאת. אז צריך לדעת... מה? יסוד הבא. או הערת מרדכי, יסוד הבא. זה מעניין, זה גם כן לימוד. זה מעניין שלכל אורך שאר הכוונות, רבנו ארי קורא להערה הזאת, פעם הוא קורא לזה יסוד הבא, פעם מרדכי. הוא מכנה את זה, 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 זה. לכאורה, צריך להבין, הרי הערת יסוד הבא זה אור אלוקי שיורד. ואז מה שייך לקרוא אור אלוקי שיורד מהקדוש ברוך הוא אלינו, לקרוא לזה בשם של אדם, של צדיק, נכון? מרדכי צדיק. אבל למה הוא קורא לזה כל הזמן, לאורך כל הדרך מרדכי? העומק של הדבר הזה, כמו שאמרנו קודם, שאין דבר יורד מלמעלה עד שאין כנגדו פעולה מלמטה. ורבנו מדגיש בזה שכל מי שממשיך את ההערה הזאת זה הצדיק שבדור, ואין דרך אחרת שזה יימשך, רק על ידי הבחינה הזאת. עכשיו עוד התבוננות בנקודה הזאת, בעניין של ההערה של יסוד אבא. מי רבנו הארי הקדוש והילך, בדרך אגב נגיד את זה, שזה לא כתוב בשום מקום של ספרי רבנו הארי שבזמן הדרומית המאיר יסוד אבא, רק בפורים. וכולם שואלים את זה ומקשים בלימוד העיון, זה השאלה בעצם של פורים. איך מאיר הערת יסוד אבא בזמן הדרומית? אבל זה מאיר, רק יש בזה שאלה. מה? מה השאלה? כן, אני... אני אסביר, אני אמרתי משהו ולא הסברתי, אני אסביר. העניין של התהליכים שקורים בדורמיתא זה מובא בהרבה מקומות בכתבי רבנו ארי. בעיקר בשאר הכוונות בעניין ראש השנה. כל עניין של ראש השנה, כל עשרת ימי תשובה, עד יום כיפור, זה הכל סדר התיקון של הדורמיתא, מאחור באחור, דורמיתא, פנים בפנים, זה כל העניין של בעצם... ורבנו ארי, כשהוא כותב שם על הדורמיתא, הוא מדגיש, זאת אומרת, זה מודגש. אין הערת יסוד אבא בדורמיתא. זה צריך להסביר, זה כמובן, זה לימוד, אבל לא מאיר. בפורים הוא בא ואומר, הערת יסוד אבא, וזה המקום היחידי שהוא כותב. וזה שאין הערת יסוד אבא, זה כתוב בהרבה מקומות. ומיד, גדולי המפרשים, מיד שואלים את השאלה, איך הגיעה הערת יסוד אבא? ממך למדנו, אני לא לימד את תנא רבנו, שחתן זה, פטור מקריאת שמע בלילה הראשון. אתה לימדת אותנו שאין הערת יסוד אבא, עכשיו פה בפורים אתה מגלה. אני אומרים ככה בחיוך, זה בחינה ונהפוך הוא. הפך את כל הכתבים שלו. אבל זו שאלה בלימוד עיון, המפרשים, כולם שואלים את השאלה. איך יכול להיות? איך זה מסתדר עם... איך לסדר את זה? יש, זה מאוד מעניין. יש שתי מפרשים מאוד גדולים. אחד זה היפה שעה, רבי שלמה הכהן, הוא היה מיוון. הוא אחד מגדולי מפרשי העץ חיים ושאר הכוונות. והרשע, שהוא גדול המפרשים, הם חיו באותה תקופה, אבל הם לא הכירו אחד את השני. ושניהם שואלים את השאלה הזאת, ושניהם מתרצים, ועל זה תמיד המקובלים אומרים, שתי נביאים ניבאו בלשון אחת. הם אומרים את אותו תירוץ. אבל זה קצת כבר לימוד בעיון. אפשר ללמוד, אבל זה צריך ללמוד בעיון. אבל אומר רבנו ארי, שהערה הזאת, הקדוש ברוך הוא ברחמיו. כל שנה בפורים, י"ד ט"ו בניסן, מאיר את זה. לפני שנים, מישהו שאל את האדמו"ר מפוריסוב, הוא שאל אותו, בט"ו בניסן זה מאיר, היום למעשה זה רק בירושלים מאיר, בוודאות, יש ספקות.
יש עוד כמה מקומות שהם ספקות, אבל העיר היחידה בעולם שהיא ודאי מוקפת חומה מישוע בן נון, זה ירושלים. אז שאלו את האדמו"ר, האם ביהודה, בפרזים, כלומר בכל שאר המקומות, האם מקבלים את הערת יסוד אבא בתת וב? אז הוא אמר, ירושלים יש לה עין טובה, היא מקבלת, היא נותנת את זה לכל העולם. אז זה מתפשט בכל מקום, ההערה הזאת, גם בתת וב. עכשיו, קצת נתבונן עוד היבט בנקודה הזאת, קצת לנסות לראות הלכה למעשה, מה הכוונה, זה הערה רוחנית גדולה, אבל מה זה אומר לנו בעבודה שלנו, בהלכה למעשה, מה זה אומר? דבר ראשון, בגלל שזה הערה רוחנית מאוד גבוהה, כתוב במפרשים נקודה מאוד יפה. כתוב, הגדרה, מה זה פועל עלינו? זה קובע, ככה הלשון, קובע את אמיתות אלוקותו בליבנו. זאת אומרת, האדם מקבל הערה מאוד חזקה, יכול לקבל מזה הערה מאוד חזקה של אמונה, כתוצאה מ... ואיך אנחנו מקבלים את זה? פשוט לשמוח בפורים. לשמוע את המגילה ולשמוח, זהו. אפשר גם לאכול ולשתות, לא להתענות בפורים. אז אדם מקבל את כל הבחינה הזאת. אבל יש שני, באמת יש הרבה מפרשים. אנחנו נדבר על שניים שמאוד נגעו בעומק הדבר. אחד זה בעל התניא, הזכרנו אותו קצת בשבוע שעבר, שהוא נוגע בנקודה הזאת של הערת יסוד אבא. והמקום השני זה הלשם, גם הזכרנו אותו בשבוע שעבר, הלשם מאוד מאוד מעריך בזה, בנקודה הזאת של יסוד אבא. וכל המפרשים מביאים את הלשם, שזה חידוש נורא מאוד מה שהלשם כותב, אומר שהוא מביא שם, הוא מתחיל בשאלה, למה כתוב עתידים כל המועדים להתבטל ופורים לא, זה מדרש. אז אומר הלשם ככה, אומר הלשם שמכיוון שהערת כל המועדים שורשם זה מהאלף השביעית, והערת יסוד אבא זה מהאלף השמינית. אז הלשם כותב, בחג פורים אדם מקבל הערה מהאלף השמינית. כל כך גבוה הבחינה הזאת של פורים. עכשיו, נתבונן קצת במה זה אומר בעצם, מה זה הערה הזאת, מה זה האלף השביעית, מה זה האלף השמינית. ודאי שבעזרת השם בקרוב ומהר נהיה באלף השביעית, הכל יהיה ברחמים, בחסדים, אנחנו נהיה בעולם אחר לגמרי, במציאות אחרת לגמרי, שאנחנו לא יכולים אפילו להבין את המקום שנהיה, כי כל הבריאה תשתנה להשתנות, וזה יהיה עילוי, התעלות מאוד מאוד גדולה, אנחנו בכלל להבין מה זה יהיה העילוי הזה. אבל על איזה מסביר שאף על פי שאין לנו מושג באלף השביעית, בוודאי, עוד לפני זה אין לנו מושג, אבל בוודאי לא באלף השביעית, כל שכן וכמה קל וחומר אין לנו מושג מה זה האלף השמינית. אנחנו בכלל לא יכולים אפילו לצייר בדמיוננו איזה מין מציאות זאת. והוא אומר שהתענוג והשמחה והאושר והחיות זה רק ילך וכל הזמן יתעלה, עוד ועוד, זה יתעלה עוד ועוד. אבל הלשם כותב יסוד מאוד גדול. ודאי שאין לנו השגה מה זה האלף השביעית ומה זה האלף השמינית, ואף על פי כן התנוצצות מסוימת גם עכשיו יש. זאת אומרת, האדם לא כלול רק מכל העולמות, גם מכל הזמנים. זאת אומרת, יש איזו בחינה של התנוצצות בתוכנו. ואומרת גם שתי נקודות, שזה בעצם, משם אני אלמד הלכה למעשה, על כל פעם לדעת מה אנחנו יכולים לקבל ועל מה אנחנו יכולים להתפלל בפורים. אז אומר הלשם, שכשיבוא משיח צדקנו, אז הזכרנו את זה שבוע שעבר, יהיה 40 שנה, יהיה בית מקדש ונקריב קורבנות, יכול להיות שגם אדם ייקשל בשוגג, עבירות במזיד לא יהיה שום רצון של לעשות, אבל בשוגג עדיין יכול להיות, לכן גם יהיה קורבנות, חטאת, עולה, אשם וכדומה. אחרי 40 שנה, העולם יעלה עילוי מאוד גדול, ואז לא יהיה קורבנות יותר, וזה מה שחז"ל אומרים, לעתיד לבוא, בטלים כל הקורבנות ונשאר רק קורבן תודה. למה בטלים כל הקורבנות? כי אין חטאים, אז בשביל צריך חטאת, אין שוגג. ואחרי תקופת 40 שנה, גם שוגג לא יהיה. לא שוגג, לא אונס, כולנו נעשה את רצון השם. אבל קורבן תודה יישאר כן קורבן תודה. וזה יהיה כל האלף השביעית,
יהיה קורבן תודה. אם באלף השמינית, זה כבר לא כתבו, אז אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה באלף השמינית. אבל, אז קורבן תודה נשאר. והלשם מסביר שבזמן הזה אנחנו נתקן את מה שנקרא אביות הבריאה. עכשיו, המושג הזה לתקן את אביות הבריאה מאוד לא מובן. מה הכוונה? אז שם אנחנו עושים תשובה על תשובה שרבנו אמר בתורה ו'. יש תשובה אחת, זה כפשוטו, על חטאים, על יצר הרע. ויש, רבנו אומר, ואחרי שאדם גומר את כל התשובה הראשונה, באמת תיקן את הכל, אז עכשיו הוא יעשה תשובה על תשובה. אבל מה אנחנו צריכים לעשות תשובה? אם תיקנו את הכל, למה אנחנו צריכים לעשות תשובה על תשובה? כתוב בספרים דבר נורא מאוד. זה תיקון, זה נקרא תיקון אביות הבריאה. באביות הבריאה, מה היא? שם אנחנו כבר לא רוצים לעשות, אין לנו שום יצרה לעשות עבירות, לא נעשה עבירות. מה יהיה חסר שאנחנו צריכים לתקן אותו? לראות את שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא. וקורבן תודה זה בא להגיד תודה לקדוש ברוך הוא ולבקש סליחה שפעם אחת הייתי עצוב כי חשבתי שאתה לא בסדר איתי. זה לתקן את כל ההתמרמרות שלכל אדם יש, ואין אדם שאין לו התמרמרות בזמן זה או אחר. והיה מציע לקדוש ברוך הוא מצד עצמו קצת לשפר את ההנהגה. לא הרבה. אנחנו לא אומרים שהקדוש ברוך הוא לא בסדר. הוא כן בסדר. הוא טוב, הוא מיטיב. 2% צריך לשפר. מה, אין מה לשפר? מה, אם נקבל אדם עם אבא, עם משפחה שחסר לו כסף כל חודש, עוד 2,500 שקל, מה הוא רוצה? הוא רוצה לטוס לחוץ לארץ, לקנות מטוס? בסך הכל הוא רוצה לגמור את החודש, לא בלחץ, לא בצמצום. עכשיו, תשאל אבא במצב הזה, מה הוא יגיד לך? מה, לא יותר טוב שיהיה מ-2,500 שקל? זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא בעצם היה יכול לשפר את הנהגת הבריאה באחוז אחד, שתיים. אני לא אומר שהוא לא בסדר. ברובה דרובה של הדברים הוא מאוד בסדר הקדוש ברוך הוא. בסך הכל מה, הוא טוב, מיטיב, תראו, מחיה אותנו, נותן לנו הרבה. אבל אפשר לשפר. אחוז אחד, שתיים, אפשר לשפר. על זה נעשה תשובה, זה הקורבן תודה, לעשות תשובה, אז שהיה לנו הרגשה כזאת שהקדוש ברוך הוא היה יכול להיות יותר טוב איתנו. זה נקרא תיקון אביות, תיקון אביות הבריאה, וכל האלף השביעית זה כל פעם נקבל עוד השגה, שכאשר נגיע למצב שנבין שכל חלקיק של שנייה, כל חלקיק של שנייה, כמה חסדים וכמה טובות הקדוש ברוך הוא עשה איתנו. בשלמות הכי גדולה שיכול להיות. זה נקרא תיקון האביות של הבריאה, להשיג את הטובו של הקדוש ברוך הוא. ובאמת זה נרמז בחטא. מאיפה זה מתחיל? הכל מתחיל מחטא אדם הראשון, נכון? מה החטא? על פי מה שכתוב בתורה, במה הוא חטא? הוא אכל מפרי עץ הדעת טוב ורע. ברגע שהוא אכל מפרי עץ הדעת טוב ורע, מה זאת אומרת? זה דברים רוחניים מאוד גבוהים. באותו רגע נכנס לו דעת שיש טוב, אבל יש גם רע. את זה צריך לתקן. והתיקון של עץ הדעת טוב ורע זה לראות כמה חסדים הקדוש ברוך הוא. באלף השביעית אנחנו נשב ונזכור, אז אנחנו נזכור הכל, נקבל שכל גדול, כל שנייה, כל חלקיק שנייה של המציאות שלנו בעולם הזה, אנחנו נזכור אותו. ואז אני אומר כמה נתבייש, באחד הגלגולים התמרמרתי והייתי עצוב על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. איזה לב נשבר לקבל אז? לכן אנחנו אומרים, כדאי להתחיל להכין את האלף השביעית. זה רק לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא. על זה תקנו, ואילו פינו מלא שירה קיים. ושונה נרינה כהמון גליו, אין אנחנו מספיקים להודות ולהלל לשבח את הקדוש ברוך הוא. אז לפני כמה ימים ראיתי ש... עכשיו יש, זה במדע, זה לא לשיווק, זה. יש שעונים מאוד, מאוד מדויקים, מאוד משוכללים, זה נקרא שעונים אטומיים. אתם יודעים מה הדיוק של כל שעון? 1/1,000,000,000 השנייה. זאת אומרת, הפעימה של השעון שאנחנו מכירים זה כל שנייה. כל שנייה. זה שעון אטומי, זה 1/1,000,000,000. זאת אומרת, תיקח שנייה, תחלק אותה למיליארד, זה הפעימות שלו. וכזה דיוק, זה כמעט אפשר להבין את זה, את הנקודה הזאת, עד כמה. ויש אפילו עוד יותר מדויקים מזה, אני לקחתי את השעון הבינוני במדע, לא את הכי משוכלל, לא את השוויצרי, לקחתי איזה שעון בינוני במדע, זה מדייק את זה. אז כשראיתי את זה אמרתי, זאת אומרת שלעתיד לבוא, יפתח לנו כזה דעת, נבדוק את עצמנו
על מיליארדית השנייה, אם תמיד שמחנו ועודנו לקדוש ברוך הוא. זה אילופים ומלא שירה קיים ולשוננו רינק המון גלב. על כל מנים, העבודה שלנו זה, עכשיו, זה כל הזמן להתחזק ולראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא. באמת נכון מה שאתה אומר הרב, זה לא איזה דיבור באלמה כזה, באמת אנחנו מרגיש ככה את החלקיקי שנייה האלה. לא אמרתי זה בשם עצמי, אמרתי בשם עצמי. לא, שזה באמת אמיתי מה שאתה אומר. זה לא איזה כאילו הפרסת או הגזמת. אתה אומר, למיליארדית השנייה נראה. נראה. אז התשובה, זה תשובה על תשובה. זה אחד הפירושים שרבנו אמר, תשובה על תשובה. וזה יהיה ההשגה של האלף השביעית, וממילא הקורבן היחידי שישאר לנו להביא זה קורבן תודה. כל פעם האדם מתחרט, וואו, הייתי עצוב. איזה חוצפה, איזה שיגעון היה לי, שלא ראיתי טובו של הקדוש ברוך הוא. אז יהיה קל להגיד את זה, היום בוודאי שזה התמודדות קשה, בוודאי שעכשיו זה התמודדות קשה. זה האלף השביעית, אבל מה זה האלף השמינית? כבר זהו, עכשיו נתקן את הביות הבריאה. אז מה יש עוד לעלות, זאת אומרת, הכוונה, איזה עוד השגה חדשה, זה יהיה באלף השמינית, שזה נקרא יסוד אבא. זאת אומרת, יסוד אבא כולל בתוכו גם את זה, גם את הנקודה הזאת, אבל יותר מזה. מה כבר יש יותר מזה להשיג? אומר הלשם, זה כתוב גם בכיוון אחר, גם כתוב את זה בליקוטי הלכות. וזה בעצם ההשגה השלמה ביותר שאנחנו יכולים עכשיו להבין ולהשיג. מה נשיג? את החשיבות של עם ישראל. אז הלשם כותב שמה, זה לשון מאוד מיוחדת שצריך להבין אותה. הלשם כותב, ואז נשיג שאנחנו בבחינת אלוקיים. זאת אומרת, המעלה שלנו בבריאה היא כל כך גדולה, שבעצם, והקדוש ברוך הוא נתן לנו בחינה של כוחות אלוקיים. עכשיו, זה צריך גם להבין, מה הכוונה נתן לנו כוחות אלוקיים, כי זה אפשר להתבלבל בזה, בין בורא לנברא. אז המסביר הלשם, וזה יסוד מאוד גדול, פעם, כמה שנים דיברנו על זה גם פה, כי שאלו את השאלה, האם הצדיק, אפשר להגיד שהצדיק הוא בחינת הקדוש ברוך הוא וכן הלאה. היה בלבול בזה. עכשיו, יש מקורות בחזל שצריך להבין אותם. כי חזל אומרים, הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב אל. משה רבנו ממותניו ומעלה קודש הבריך או אלוקים. אז צריך להבין את הלשונות האלה. אז הלשם בעצם מסביר פה יסוד מאוד גדול. זה נפלא מאוד וזה מיישב את כל הקושיות. הוא אומר שהמושג אלוקות, זה לא הולך על הקדוש ברוך הוא, העצמות הנעלמת של הקדוש ברוך הוא. אלא כל המושגים של אלוקות זה הכוונה שיש איחוד בין האור אין סוף, בין הקדוש ברוך הוא למקום מסוים, לנשמה מסוימת, לכלי מסוים, למציאות מסוימת, המקום מקבל על שם האיחוד הזה את השם אלוקות. זאת אומרת, שלעתיד לבוא, שאז יתגלה העבודה שלנו, החשיבות שלנו והמעלה שלנו, התברר שמתחילת הבריאה נשמות ישראל פועלים בבריאה ככוחות אלוקיים. מה הכוונה? קודם כל נבין את החשיבות שלנו. באמת, אם היינו יודעים מה החשיבות שלנו, לא אם היינו יודעים מה החשיבות שלנו, אם היינו מבינים אחד חלקי מיליון מה החשיבות שלנו, אתם יודעים מה היינו עושים כל היום? רק רצים ללמוד תורה ולהתפלל ולמחוא כפיים ולשמוח ולהודות ולעשות מצוות. כי היינו רואים שבעצם בעבודה שלנו, במציאות שלנו, אנחנו בעצם בורים את העולם. מה הכוונה? ודאי שיש, הבורא זה אחד יחיד ומיוחד. אבל הוא נתן כוחות אלוקיים לכל נשמה יהודית. בכל נשמה יהודית, וזה דבר אחד. נקודה שנייה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני כביכול לא פועל בבריאה עד שאתם לא פועלים למטה. זה נקרא במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו. הקדוש ברוך הוא אמר, אני הגבלתי את עצמי. אתם לא עושים פעולה למטה, לא יורד אור מלמעלה. תעשו את הפעולה מלמטה, מיד יורד, ואז אנחנו נראה איך שבעצם הנשמות שלנו בעצם קשורים וכלולים בכל כוחות הבריאה, והכי גבוהים בבריאה. זה כל יהודי. זה לא, אין בזה יהודי גדול קטן בנקודה הזאת. כל אחד יש את הנתיב הפרטי והמיוחד שלו שבו הוא משפיע. וזה למעשה, זה ההערה של פורים. זה נקרא ההערה של יסוד אבא של פורים, שזה מה שאנחנו יכולים לקבל בפורים. זה קודם כל לזכות, לראות שהקדוש ברוך הוא רק טוב. זה תמיד יש, לכל יהודי יש לתקן, ליהודים צדיקים אני מתכוון, 2%. תמיד, אנחנו, הסברה שלנו
שבאמת אם הקדוש ברוך הוא שומע לנו, ב-2% זה היה משנה את הבריאה. היה משפר אותה. יש, מה, תמיד צריך לשפר, לא? אז הקדוש ברוך הוא משפר. ה-2% האלה זה בעצם שלמות האמונה אצלנו. זה העבודה שגם ה-2% האלה, זה לא 98% הוא בסדר, אלא הוא 100% בסדר. זה כל העבודה שלנו. כל החיים זה לזכות, זה כל פעם מצמצמים קצת את הפער. מ-98% ל-98.5% וכן הלאה. בפורים זה מסוגלים מאוד, זה הזמן, זה האור יסוד אבא, לקבל את הנקודה הזאת בתוכנו. הדבר השני זה שנזכה לראות את החשיבות שלנו. זה לא עניין של גאווה, זה לא זה, כי זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה. אבל ננצל את המתנה, נדע שכל תנועה שלנו, כל דיבור שלנו, כל מחשבה שלנו, פועלים על כל הבריאה, כפשוטו. כל הפעולה שלנו פועלת על כל הבריאה. כמו שהזכרנו לפני כמה חודשים, דוגמה על הדבר, זה שכתוב בגמרא, שהשילה, רבא בר שילה פגש את אליהו הנביא ושאל אותו, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו למעלה. אז אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם חכמים, אבל לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. למה? כי הוא למד תורה מאחר. אז רבא בר שילה שאל את אליהו הנביא, אמר לו, אבל הוא ידע לברר את הפסולת. איזה טענה יש כנגד רבי מאיר, הוא ידע איך לקחת את הטוב מהתורה של אלישע בן נבויה. מה אמר לו אליהו הנביא? עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. זה שבאותו רגע אלה... הוא אמר לו את הנימות זכות, באותו רגע השתמש. שואלים המפרשים, הראשונים שואלים את השאלה. הוא אמר זכות שרבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבויה. הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? למה נמנעת מלהגיד דברי תורה בשם רבי מאיר? עד הרגע הזה, רכי, מה שרבא בר שילה יודע, הקדוש ברוך הוא לא יודע? הוא קליקה שמלמטה. זה היסוד. זה תירוץ של הראשונים. הקדוש ברוך הוא מחכה שאנחנו נפעל פה למטה. נלמד ספרות פה למטה, מיד הוא משתמש בזה למעלה. אם אנחנו מתבוננים בדבר, זה נורא והיום. זה בדיבור, בתפילה, בהתחזקות, בכל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו ממש הופכים... אברהם אבינו? מה? ברית אברהם אבינו, שנלחם לאמונה להשם, לכלל האנושות. אין הכי נמי, נכון. מול כולם. נכון, נכון. אתה צודק. אתה צודק מה שאתה אומר. אבל צהל, אז בדרך כלל אז אומרים זה בסדר, זה יחידי הדורות כמו אברהם אבינו, אבל באמת זה הולך על כל אחד, על כל יהודי. לכל יהודי יש דלת אמות פרטיות שרק הוא יכול לפעול במקום הזה, ואי אפשר, ואנחנו לא יודעים להעריך מה יותר מזה. כל אחד צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן לו גזרה, בגזרה הזאת אתה יכול לפעול את כל הישועות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.